בפינלנד. הייתם בפינלנד וירד? מה ירד? שלג. נכון, הכל לבן. שאו בפקצ'ה. מי גר בפינלנד? אריאלה. יופי, עכשיו תמשיכי. מה את עושה בתמונה? את מנקה, את מנקה? תראי לילדים, תראי לחברים. את ראיתם? תראו את הנעליים שלה, זה קצת קטן, אחר כך תוכלו להתקרב. אריאלה מנקה את... יופי, אריאלה. את יכולה לספר לנו עוד. את יודעת, אריאלה, מי שלא רואה עכשיו, הוא יכול אחר כך לגשת ולהסתכל מקרוב. מה חמודה? That's your house in Efrat, a bite shelach befa. No.